שלום, אנחנו מדריכי להקים וזה הסרטון הראשון שלנו. כל הזמן נעלה לכם סרטונים ואנחנו רוצים לשמוע תגובות טובות על הסרטונים. עדיף טובות. בסרטון הראשון, שזה עכשיו, אנחנו נראה לכם איך מדביקים ציפורניים. אוקיי, יש לנו כאן ציפורניים, בסדר? עכשיו יש לנו את כל הציפורניים האלה. יש שניים שהם יותר, בגלל שיש כאלה שיש להם אגודלים יותר גדולים. אוקיי. נתחיל בזרת. כן. לוקחים אותה, ועכשיו, יש לנו נייר דו צדדי. אני גוזרת חתיכה די קטנה, כזאת בערך, תלוי בגודל הציפורן, ומקלפת טיפה שיהיה לי יותר קל להוריד אחר כך. אוקיי. הנה אני תופסת את זה, והנה. עכשיו אני חוסכת חתיכה קטנה ומחזירה את הדבק למקום. עכשיו אני בעצם צריכה לקחת חתיכה שהיא די ארוכה ולעשות כמו קשת כזאת למעלה. כזאת בערך. אוקיי, עכשיו אני מקלפת את נייר שמעל. אוקיי, עכשיו אני מדביקה את זה על החלק התחתון של הציפורן. ועכשיו אני מדביקה, מחזיקה 10 שניות. אוקיי. עכשיו, ככה אפשר להמשיך ולבנות את כל הציפורניים. אוקיי, ניפגש בסרטון הבא. ביי!